שלוש דרכים לוהטות להרוויח כסף מעריכת וידאו. פרילנסינג זה להיות עובד של עצמכם, זה אומר שאתם צריכים משמעת עצמית, אתם תצטרכו לחפש את הלקוחות בעצמכם, זה נותן לכם מצד אחד גמישות, מצד שני זה מייצר חוסר יציבות, אבל עם זאת, יכולת שלכם לתמחר את המחיר בעצמכם, לשלוט מתי נוח לכם לעבוד ומאיפה. תתמחרו את עצמכם כמובן בהתאם ליכולת שלכם, אבל אל תתביישו לקחת את המחיר הגבוה, זה יאפשר לכם לקחת פחות לקוחות ולתת להם יותר זמן עבודה, וכתוצאה מכך איכות. אתם תראו לא מעט מבקשים אורחים במחירים מאוד מאוד נמוכים. אל תתפתו לקחת את העבודות האלה, תמצאו את עצמכם עובדים הרבה שעות ולא מתוגמלים. יש לא מעט דרכים למצוא לקוחות, אם זה דרך האינטרנט באתרים כמו פייבר וכמו אפוורק, או אם זה בקבוצות פייסבוק, ישנן קבוצות פייסבוק לאורחים, בהן גם מפורסמות דרישות עבודה וגם דברים נוספים החשובים לאורחי וידאו כמו עדכוני תוכנה. בכל מקרה כדאי שיהיה לכם תיק עבודות שאתם יכולים להראות ללקוחות עבודות קודמות שלכם, מה עשיתם ומה האיכות שלכם בתור אורחים. אם אין לכם עבודות קודמות, ניתן לגשת לסטוקים כמו פיקסאביי, להוריד לכם קבצי וידאו, לבנות איזושהי עריכה שאתם יכולים להציג ללקוחות עתידיים. ניתן להיות שכיר בחברה, לעבוד כעורך, בדרך כלל הם ירצו שתעבדו על המחשבים שלהם, אבל לא בהכרח. ישנן עבודות בערוצי טלוויזיה, ערוצים קהילתיים, ישנן עבודות בחברות פרסום, ישנן עבודות בתחומי האירועים, עריכת קליפים לבר מצוות ולחתונות ולאירועים דומים אחרים. עבודה בתור שכיר בחברה היא דרך טובה מאוד להיכנס לתחום, לקבל ניסיון וללמוד אותו מבפנים. הדרך השלישית להרוויח בתור עורך היא דרך האינטרנט. אל תצפו לפתוח למשל ערוץ יוטיוב ולהרוויח מזה מספיק כסף, זה לא קורה היום. גם הגדולים ביותר לא מרוויחים מספיק. מה שניתן לעשות דרך ערוצי יוטיוב, פייסבוק, אינסטגרם, טיק טוק ודומיהם, זה למשל לערוך עבור ערוץ אחר, למכור מוצרים דיגיטליים, למשל קורסים, לבנות פלטפורמה של קהל שמקשיב לכם, שמכיר אתכם, שיודע את האיכות שלכם, ושהוא קהל פוטנציאלי, אם זה לעבודות עריכה, או אם זה למוצרים דיגיטליים או פיזיים שאתם מוכרים. גם אנחנו בדור 19 מוכרים מוצרים דיגיטליים, יש לנו קורסים של עריכה, למתחילים לנכנסים לדווינצ'י ריזול, תוכנת החינם, ועם זאת המקצועית והחזקה מבית בלק מג'יק, שכובשת לאט לאט את השוק, ויש לנו קורס נוסף על דווינצ'י רזולב למתקדמים יותר, על הפיוז'ן. פיוז'ן מתחרה באפטר אפקט של אדובי, מערכת שלמה שיושבת בתוך הדווינצ'י רזולב לבניית אפקטים ואנימציה איכותיים ביותר. גם הסרטון הזה נערך בעצם בדווינצ'י רזולב ובעיקר בפיוז'ן. אם אהבתם את הסרטון, אם הוא נתן לכם ערך, אל תשכחו להשאיר לנו לייק, לעשות לנו סאבסקרייב ולחפש אותנו בהמשך ביוטיוב, בפייסבוק ובאינסטגרם. להתראות!